גורה, כן. תודה רבה לפרופסור סוברן, חברתי משכבר הימים, ואני, אם כבר גילו כל כך הרבה דברים עליי, אז אני גם עוד גילוי נאות, בעצם השנה הראשונה שלי, לא, השנה השנייה שלי בלימודים אקדמיים הייתה פה באוניברסיטת תל אביב, כאשר למדתי לשון עברית תוך כדי שירותי הצבאי, ואז גם אני חבשתי את אולמות גילמן. אז נחמד וטוב שהזמנתם אותי. תודה רבה. אנחנו נדבר היום על התנ"ך, כניסתו אל סין, חדירתו אל סין, והתנ"ך, כמובן אין צורך להציג אותו, הוא הטקסט הבסיסי בתרבות שלנו, בתרבות היהודית, בתרבות הנוצרית, בתרבות שאנחנו קוראים לה היהודאו-נוצרית. והתנ"ך הגיע אל סין. עכשיו, תכף נראה, אני צריכה להעביר את זה. לא. כן. לא, לא. סליחה, אני עוד מתאמנת רגע. שנייה. הלו, הלו, בגלגל. אוקיי, זה הלך ככה. נלך לאט. יש לי תנועות חפוזות, אוקיי. כאן אנחנו רואים קבוצה של אנשים מדרום סין שהם מחזיקים בידיהם ספרי תנ״ך בסינית. האנשים האלה קוראים בתנ״ך ולומדים את המסרים של שבו. והתנ״ך נמצא בסין. המסע של התנ״ך לסין הוא סיפור חובק עולם. ששזורים בו תולדות המפגש בין המערב לבין המזרח. בין המערב ולא רק המזרח, אנחנו מדברים עכשיו על הציוויליזציה של סין. וכשהתנ״ך הגיע לסין, נוצר מפגש בין תרבויות, ומטבע הדברים במפגש הזה כרוכים תהליכים של תרגום. וכשאני אומרת תרגום, אז המילה תרגום יש לה הרבה מאוד רבדים ואפשר לפרש אותה בכל מיני מובנים. כמובן התרגום, הפירוש הפשוט ביותר הוא מה שאנחנו חושבים, תרגום משפה לשפה, תרגום של ספרות וכולי. אבל בעצם כמעט כל מה שאנחנו עושים כשאנחנו באים במגע בין אם אפילו אדם אחר, לדעתי אפילו אדם שמדבר את שפתנו, כשאנחנו מפרשים או מפרשנים את דבריו, יש מזה... וזה מן התרגום, אני מעבירה לעצמי את, מבהירה לעצמי את כוונותיו. כמובן כשאני מלמדת שפה זרה או כשאני לומדת שפה זרה, יש עניין של תרגום, מעבירה אל הכלי שלי, משהו אחר, מן הכלי שלי, אל כלים אחרים, מנסה להבין מושגים, תפיסות וכולי וכולי. קל וחומר כשאנחנו עוסקים בתנ"ך, שהוא הטקסט המתורגם ביותר בעולם. כלומר, התנ"ך תורגם למספר השפות הגדול ביותר בעולם, יותר מכל טקסט אחר. אז כמובן שמדובר כאן בתרגום. ואני אספר את סיפור הגעתו של התנ"ך לסין, איך הוא פילס את דרכו בקושי במשך הרבה שנים לסין, ואני אראה איך, באיזה אופן המושגים והתפיסות שהתנ"ך מייצג הועברו או ניסו להעביר אותם אל קהל הקוראים בסין. ובשביל להבין קודם כל מה המצב מבחינת התנ"ך בסין, אני רוצה להתחיל במה שקורה היום, לראות את המצב היום, ואז קצת אחורה להבין איך הגענו עד הלום. אז את זה כבר ראינו קודם, אבל שוב, המפה של סין. סין היא ישות מדינית שקיימת לפחות כקיסרות מאז 221 לפני הספירה, זאת אומרת למעלה מ-2000 שנים, יש לנו כבר ישות גדולה אחת שמשתנה לאורך ההיסטוריה בשטח שלה, אבל זאת ישות אחת שקיימת בעולם למעלה מ-2000 שנה. קודם כקיסרות, מאז כ-2000 שנה כקיסרות, מאז 1949 כרפובליקה העממית של סין, ויש טוענים שזה בעצם המשך של אותה קיסרות.
אבל מספר התושבים של סין הוא מגיע לכחמישית מאוכלוסיית העולם. אתם רואים כאן 1.38 מיליארד. ואת המספר העצום הזה של האנשים, שקשה לתפוס אותו, אנחנו יכולים בעצם, אם אנחנו מדברים על התנ"ך בסין, לחלק לשניים. לאלה שמודעים לתנ"ך, יודעים שיש דבר כזה, תנ"ך. יודעים יותר, יודעים פחות, אבל איכשהו מודעים לעניין. ויש כאלה שיקורים בתנ"ך, שזה משהו אחר. מה זאת אומרת? המודעים לתנ"ך, זה לא אוטומטי בסין כמו אצלנו. קודם, כשהתחלתי, אמרתי, אנחנו לא צריכה להציג מה זה התנ"ך, כולם יודעים מה זה התנ"ך. אבל בסין זה לא כך, ואני אספר לכם סיפור אמת, שקרה לי לפני הרבה מאוד שנים. התבקשתי לתת שיעורים פרטיים לאדם סיני, אדם מבוגר, שנשלח על ידי אחד משירותי הביטחון של מדינה שבה מדברים סינית, לישראל, והוא למד באולפן, למד עברית. ואז הוא בא אליי כדי שאני אעזור לו בכל מיני עניינים שלא היו נהירים לו. הוא אמר לי, בפגישה הראשונה שלנו, אני חיפשתי במילון, חיפשתי, מצאתי את כל המילים שלא הבנתי, יש רק מילה אחת שלא מצאתי במילון. אמרתי, איזו מילה הזאת? ואז הוא אמר, אברהם. כולם באולפן, אף אחד לא הייתה לו שום בעיה עם המילה אברהם, אבל הסיני, שהיה אדם מאוד משכיל, לא היה לו מושג מה זה. אז מה שקורה היום, זה היה לפני הרבה שנים, היום החינוך המודרני בסין, שכאן אנחנו רואים דוגמה של ילדים, אתם רואים איזה ילדים חכמים, לומדים בתיכון בסין, הם יודעים, מלמדים אותם על תרבות המערב, על קיומו של התנ"ך וחלקים של התנ"ך, הברית החדשה, אבל זאת מודעות כללית, והיום רוב הצעירים בסין, וכאן יש דוגמה כדי להמחיש לכם כמויות של אנשים שרובם צעירים, מודעים לקיומו של התנ"ך. מה בדיוק, כמה הם יודעים, זה משתנה. כמובן, ככל שהאנשים הם צעירים יותר וההשכלה שלהם רבה יותר, הם יותר יודעים על עצם קיומו של התנ"ך, ככל שהם מבוגרים יותר או גרים באזורים כפריים ולא עירוניים, הם פחות יודעים. רגע. לא, אחד פה. אוקיי. כאן אנחנו רואים, לעומת הצעירים ההם, כאן יש צילום של קהילה כפרית, אתם רואים, זה בית די רעוע, קהילה כפרית של אנשים שיושבים ולומדים תנ"ך. אלה נוצרים שיושבים בכנסייה ביתית ולומדים תנ"ך. אז הם, כן, יודעים, לומדים את התנ"ך, קוראים אותו. עכשיו, מה ההבדל המספרי? ההבדל הוא עצום. היום, נאמר, אחוזים עצומים באוכלוסייה הסינית יודעים על עצם קיום התנ"ך, אבל מספרם של קוראי התנ"ך או לומדי התנ"ך הוא מאוד זעום יחסית באוכלוסייה הסינית, אם כי במספרים מוחלטים זה מספר מאוד גדול. מדובר זה רק השערות, משום שאין מספרים מוחלטים. כמה אנשים שבאמת לומדים וקוראים תנ"ך, אלה בעיקר נוצרים, זה חווי העולם, אבל בבית דפוס אחד הדפיסו את הכל, וגם המהדורה הזאת הייתה מהדורה חגיגית עם כריכת במבו. טוב, עכשיו, מה קורה? אז התנ"ך נמצא בסין, אבל איך הוא נמצא, כלומר, מה באמת יש, איך הוא נוכח, אם הוא נוכח בסין המודרנית. קודם כל, יש רמיזות אל סיפורי התנ"ך בספרות הסינית המודרנית. למשל, ב-1942 פרסם סופר סיני ידוע בשם מאודון סיפור שנקרא נקמת שמשון. נקמת שמשון, שבו הוא מדמה את סין למי שרוצה לנקום במעצמות המערב, כמו ששמשון רצה לנקום בפלישתים. זה דוגמה אחת, אבל יש כל מיני רמיזות, לא כל כך רבות, אבל קיימות. אחרי זה יש לנו סיפורי התנ"ך לילדים. מופיעים בסין סיפורי תנ"ך לילדים.
הרבה פעמים מאוירים, תכף נראה דוגמאות, ולא כל הילדים בסין, אבל זה קיים, יכולים, ההורים יכולים לרכוש להם וללמד אותם. חוץ מזה יש סיפורי תנ"ך באומנות, כלומר, אומנים שמשתמשים בסיפורי התנ"ך. למשל, סיפורי התנ"ך לילדים, כאן אנחנו רואים את קין והבל, וכאן אנחנו רואים את תיבת נוח עם זוגות זוגות של בעלי חיים שרוצים להיכנס אל התיבה, וכאן אנחנו רואים את סיפור, את משה בתיבה, ואומרים שהנסיכה מאוד אהבה אותו ושמרה עליו. אלה סיפורים שכמובן מדברים מליבם של הילדים, אבל ברוב המקרים אלה ילדים למשפחות נוצריות, אם כי לא רק. כאן יש לנו את רות ונעמי, כאשר רות משדלת את נעמי, אומרת לה חזרי, חזרי אל בית אמך, והיא אומרת לה לא, גם זה. ויש לנו באומנות. באומנות אנחנו מוצאים למשל צייר ששמו חצי, ששמו כתוב שם, שבשנות נעוריו, בזמן מהפיכת התרבות בסין, הוא שרד משום שהיה לו כישרון ציור, והוא צייר דיוקנאות של את הפורטרטים של מאו דזדונג. אבל אחרי שחלפה מהפיכת התרבות, הוא התחיל לצייר ציורים שנוגעים לתנ"ך, הוא נוצרי. כאן זה הגירוש מגן העדן, כאן תיבת נוח, ואנחנו רואים את היונה, נשלחה לבשר, לשאול, הקלו המים. ויש עוד אומן חדש יותר, ששמו דו ג'נצ'ון, שהוא אומן של צילומים וקולאז'ים, הוא לא רק מצייר, והוא, הייתה לו תערוכה ששמה עולם בבל בשנה שעברה, וב-2015, הוא גם הציג בשנחאי עיר מולדתו. מה הרעיון שלו של עולם בבל? הוא טוען שתהליכי הגלובליזציה שאנחנו עוברים היום, יש בהם בעצם חזרה אל מגדל בבל, אל התקופה שלפני שהקדוש ברוך הוא בלה לצפותינו, והוא אומר שזה לא טוב. כל הגלובליזציה הזאת לא מוצאת חן בעיניו בכלל. גם כאן זה ציור שלו, זה צילום שלו, וגם כאן זה הכל מבוסס על תמונות משנחאי. הצילום עוד ממשיך למעלה, אבל זה מה שנכנס למצגת. בכל מקום הוא אומן מעניין שמשתמש בדימוי הזה של עולם בבל. אבל אלה רק דברים שאין להם משמעות עצומה בתרבות הסינית המודרנית, אם כי אפשר לומר, כן, התנ"ך נוכח, הוא קיים עכשיו בסין. אבל אנחנו נראה איך התנ"ך פילס את דרכו אל סין לאט לאט ובכוח מאז המאה השביעית. אני אומרת מאז המאה השביעית, אם כי תרגום מלא של התנ"ך ראשון נעשה רק לפני פחות מ-200 שנים. כאן אנחנו רואים את החומה הסינית, וכדי להמחיש לנו מה קורה, הנה התנ"ך מבקש להתדפק על דלתות החומה הסינית. זה לא פשוט, לא פשוט לא. אז אפשר לומר שהיו ארבעה גלים או ארבע פעימות בניסיונות של התנ"ך לחדור מבעד לחומה הסינית. קודם כל במאה השביעית, מיד אני אפרט, אני רק מציגה באופן כללי, אחר כך במאה ה-13, אחר כך במאה ה-16, והגל הרביעי והאחרון הוא התחיל במאה ה-19. אבל נראה כל גל ומה באמת קרה, מי היה שם מאחורי, קל לומר גל, זה תמיד אנשים שמישהו שלח אותם, שלחו את עצמם, מה הם רצו, תכף נראה. אז ראשית כל, בשנת 635 אנחנו רואים את הגל הראשון, כניסה ראשונה
של התנ״ך לסין. ומי מגיע ולמה מגיעים? אז אני תכף אחזור אל השקופית הזאת. בסין בשנת 635 שולטת שושלת טאנג. כאן אנחנו רואים את השטח שלה. השושלת הזאת שלטה מ-618 עד 907. רגע. Oh my goodness. טוב. ואני לא אחזור, השושלת גילתה, הקיסר גילה סובלנות דתית והרשה למשלחות של נוצרים נסטוריאנים להגיע לסין. מה זאת אומרת נוצרים נסטוריאנים ומה זאת אומרת להגיע לסין? באותה תקופה, המשלחות רבות של סוחרים, של אנשים שהיו להם עניינים כאלה ואחרים, בעיקר סוחרים, הגיעו בדרכי המשי. אנחנו רואים כאן אל שושלת טאנג ואל בירת שושלת טאנג של אותם ימים, ששמה היה צ'אנג'אן, והיא שיאן של ימינו. אם מישהו מכם היה בסין, בוודאי ביקר בשיאן, אז זאת היא צ'אנג'אן של אותם ימים. בין המשלחות היו משלחות של נסטוריאנים, אמרתי. נסטוריאנים זה סוג זרם בנצרות שהלכו על פי נסטוריוס. נסטוריוס הוא פטריארך מקונסטנטינופול, קונסטנטינופול שבמאה החמישית התפלג מן הזרם הראשי של הכנסייה וטען שישו הוא לא רק בן המשיח אלא הוא גם אדם בשר ודם. אז על רקע זה היה פילום בכנסייה, והנסטוריאנים בעיקר היו בפרס, הם האמינו בדרכו, אבל כמובן היה להם התנ״ך, ועם התנ״ך הם הגיעו לסין. הם הגיעו לסין והקימו ב-635 מנזר, וכאן אנחנו רואים תמונה של תהלוכה של נזירים במנזר הזה שהם הקימו בצ'אנג'אן. ב-635, והתחילו לתרגם את התנ״ך, קטעים ממנו, לא הייתה להם איזו אספירציה לתרגם את כל התנ״ך, אבל תרגמו קצת, ותפילות וכו'. וגם בשנת 781 הם הקימו מונומנט, איזה אבן נסטוריאנית, שעליה אנחנו רואים כתוב בסינית, הדת המאירה, ושם הם סיפרו על במונומנט הזה הם סיפרו את תולדות הגעתם ואיך הם מנסים להפיץ את התנ״ך ואת הנצרות בסין. אבל המהלך הזה לא ארך זמן רב, משום שכאשר שושלת טאנג התחילה לשקוע, כל שושלת עולה ולבסוף שוקעת, ואז עולה שושלת אחרת, הקיסר חשב שהדתות הזרות, כולל הנסטוריאנים וגם הבודהיסטים שכבר היו בסין מן המאה השנייה לספירה, הם לא טובים לענייניו, ופשוט הוציא צו קיסרי וסילק את כל הזרים ואת כל הדתות הזרות מסין, וככה הסתיים הגל הזה הראשון של נצרות ושל התנ״ך בסין. ואז במאה ה-13, יש לנו את הגל השני, הכניסה השנייה של התנ״ך לסין, ומגיעים שוב נוצרים, נושאי תנ״ך, בדרך היבשה וגם בדרך הים. ואיך הם, לאן הם מגיעים? הם מגיעים הפעם לסין שנשלטת על ידי שושלת שקוראים לה שושלת יואן, והיא הוקמה על ידי מונגולים, צאצאיו של ג'ינג'יס חאן. המונגולים בהשראתו של ג'ינג'יס חאן גילו יחס סובלני לבני כל הדתות, וכאן אנחנו רואים תמונה מפורסמת שבתמונה יושב הנכד של ג'ינג'יס חאן ששמו הולאגו חאן עם אשתו שהיא נוצריה מבני נסיכה מבני שבט אחר, שבט הקראיטים. התחתנו נישואים דיפלומטיים כדי ש למטרת הצלחה של השושלת. מכל מקום, היחס הסובלני של השושלת הביא לכך שהגיעו גם בדרכי המשי הקודמות, אלה הדרכים
דרכי היבשה באדום וגם בדרך הים, הגיעו הרבה מאוד משלחות, לא רק של נוצרים, כל מיני משלחות הגיעו אל השושלת המונגולית הזאת, ותראו כמה היא הייתה גדולה, אם אתם יכולים לראות, השושלת המונגולית, הגבולות הן בירוק, היא עצומה, כמעט כל אסיה נשלטה אז, והייתה השושלת, הייתה חשובה ביותר. נכדו של ג'ינג'יס חאן, קובלאי חאן, ששלט בסין, שלח מסרים לאפיפיור ברומא וביקש שישלח אליו מורים שילמדו נצרות במסגרת הפתיחות הכללית שהוא גילה, ואכן האפיפיור שלח, הוא לא שלח הרבה מיסיונרים או מורים, הוא שלח אדם ידוע יחסית ששמו ג'ובאנו דה מונטה קורווינו, שהגיע מאיטליה. הגיע בשנת 1294 אל בירת סין באותם ימים, אל בירת השושלת המונגולית, אל מקום שהיום קוראים לו בייג'ינג, אבל אז קראו לו חנבליק. אז זה אותו מקום. הנזיר הזה, נזיר פרנציסקני באיטליה, הגיע והתחיל להפיץ את הנצרות וגם תרגם את תהילים ואת הברית החדשה למונגולית. טוב, עכשיו, מה קרה אחר כך? במאה ה-14 הוא הגיע, ג'ובאני דה מונטה קורווינו הגיע ב-1294, אבל בערך 50 שנה אחרי זה, דעך הגל הזה. מה קרה? למה נפסק המהלך הזה? כלומר, מה שבעצם לא אמרתי זה שחוץ מהנזיר הזה ועוד כמה נזירים קתולים, גם הגיעו נסטוריאנים חדשים. לא אותם, לא צאצאי הנסטוריאנים הקודמים, אבל הם לא הסתדרו ביניהם. אז גם המחלוקות האלה הביאו להיחלשות הנצרות בסין, אבל דבר מרכזי הוא שבאמצע המאה ה-14 פרצה באירופה וגם בסין המגפה השחורה. מגפה השחורה שהפילה חללים של עשרות מיליונים של אנשים, בערך 25 מיליון איש בסין מתו, נגפו בפני המחלה השחורה, וגם באירופה, שלאף אחד למיסיון ברומא לא היו משאבים וסבלנות לדאוג למשלחות לסין, והכל נגדע מכל מקום. שני הגלים האלה הראשונים של נוצרים בסין לא הותירו שום שרידים. גם את התרגומים של ג'ובאני דה מונטה קורווינו לא מוצאים, יודעים שהוא תרגם, וגם תרגומים קודמים לא מוצאים, יודעים שזה תורגם. עכשיו מגיע, חלפו עוד למעלה מ-200 שנה, ומתחיל הגל השלישי של ניסיון להחדיר את התנ״ך ואת הנצרות לסין. ומה קרה כאן? קודם כל, השתלבו כאן גורמים אחדים. בתחילת המאה ה-16 אנחנו יודעים שפורטוגל היא מעצמה עם צי גדול, הצליחו לייצר אוניות שיכולות לחצות את האוקיינוסים, וב-1513 אונייה פורטוגזית ראשונה מצליחה להגיע לחופי סין הדרומיים, לדרום סין. וכאן יש ציור של שלושת המיסיונרים הראשונים שהגיעו. זה עידן התגליות. ובמקביל, יחד עם עידן התגליות והאוניות שמגיעות מפורטוגל, באירופה, ב-1540, אדם בשם איגנציוס מלויולה הקים את מה שנקרא מסדר הישועים, מסדר של שליחים קתולים שהונחו על ידי האפיפיור ברומא, והרעיון שלו היה, הוא קרא לזה בלטינית, אומניה אומניבוס, הכל לכולם. הוא אמר, אנחנו לא צריכים להפוך את הנצרות שלנו למשהו זר ומנוכר, אנחנו צריכים להעביר את הכל לכולם, להנגיש הכל לכולם, כדי שאנשים יבינו ואולי יתרשמו. ואז
בעקבות הקמת המסדר הישועי ויחד עם האפשרות להגיע באוניות לסין, התחילו להגיע לסין מיסיונרים ישועים מן המסדר הישועי, שזה היה הרעיון שלהם. עכשיו, הממונה על מסדר הישועים בכל מזרח אסיה, גם בסין וגם ביפן, היה אדם בשם אלסנדרו וליניאנו, שהבין את הרעיון ואמר, במקום לעשות מה שעושים, מה שעשו קודם, למשל שקפו על אנשים זרים, מתרבות זרה, ללמוד לטינית, או ללמוד את התנ״ך ואת המונחים הלטינים, את המושגים הלטינים, אנחנו, המיסיונרים, צריכים ללמוד סינית. אחרי שנלמד סינית, נוכל להעביר הכל אל הסינים. ולכן, הוא הזמין, הוא קרא לסין, קרא למשימה, לשני מיסיונרים מאוד ידועים, אחד פחות ידוע, שמו מיקלה רוג'רי. מיקלה רוג'רי הגיע למקאו, לדרום סין, מקאו, והתבקש ללמוד סינית. איזו סינית? הוא למד מה שכונה מנדרינית, את הדיאלקט או את השפה שבה דיברו פקידי הממלכה. כי הפקידים של הקיסרות הסינית, כדי לשלוט, היו צריכים לדבר בשפה שכולם יבינו אותם, והייתה מה שנקרא שפת הפקידים, אני עוד מעט אחזור ואסביר מה זה. כאן יש ספר, זה כריכה של ספר שאותו מיקלה רוג'רי כתב, וב-2013 במקאו הייתה תערוכה לזכרו, ואז הופיעה הכריכה הזאת. אבל מיקלה רוג'רי לא היה כל כך מוכשר לסינית, ולאלסנדרו וליניאנו לא הייתה כל כך הרבה סבלנות, ולכן הוא הזמין מיסיונר הרבה יותר מוכשר ממנו, ושמו מתאו ריצ'י, שאני בטוחה שחלק מכם שמע את שמעו, הוא המיסיונר הישועי שהטביע את חותמו הגדול על סין, וגם יצר קשרים, לא רק הוא, אלא עוד מיסיונרים ישועים שהוא הביא איתו בעקבותיו, יצר קשרים בין סין לבין המערב, ויצר את העברת הידע המשמעותית הראשונה, המפגש התרבותי בעצם, הגדול הראשון בין סין לבין המערב. לכן בסין לפני כמה שנים חגגו 400 שנה, מלאות 400 שנה למפגש הראשון בין המערב לסין, וזה בעקבות פעולותיו של מתאו ריצ'י, שפעל גם בענייני מדע, מפות, הראה לסינים את פילי המערב בכל מיני עניינים טכניים, וגם העביר אל המערב את הידע הסיני. כאן אנחנו רואים שמתאו ריצ'י לבוש בבגדים של מלומד סיני. וזה הייתה אחת התחבולות שלו, כלומר לא תחבולה להרה, אלא אחד הרעיונות שהוא חשב שהוא צריך להתקרב אל המשכילים הסינים, אז גם להתלבש כמותם, גם ללמוד את שפתם, וגם לקרב את המושגים הנוצריים אל המושגים הקונפוציאניים. הוא לא רצה להראות או להפגין ניכור, אלא להפך קרבה. אוקיי, אז זה שמתאו ריצ'י והישועים רצו להפגין קרבה ולהראות כמה הדברים דומים בעצם, לא מצא חן בעיני כולם, זה לא מצא חן בעיני האפיפיור ברומא, שידע שיש בסין פולחן אבות, הוא אמר, זה לא, האפיפיור ברומא אמר, זה לא מתיישב ביחד עם הנצרות, והדברים הלכו, כלומר היחסים בין הנוצרים, בין האפיפיור לבין הקיסר הסיני, לא כל כך הגיעו לידי משבר, לאחר שבהתחלה היו ממש יחסים אידיליים. יחד עם זאת, מה קרה עוד? באמצע המאה ה-18, כבר המעצמות של פורטוגל וספרד התחילו לדעוך ולהיחלש, וגם הייתה אווירה אנטי-דתית בעולם כולו בעקבות המהפכה הצרפתית. בקיצור, הגל הזה חלף,
חלף. הישועים הביאו איתם המון ידע על התנ״ך, על הברית החדשה, לסין, אבל הם לא תרגמו את התנ״ך, הם תרגמו תפילות, הם תרגמו קטעים, אבל לא את התנ״ך כולו. אבל אנחנו מגיעים לגל הרביעי והאחרון של התנ״ך לסין. אני אומרת האחרון משום שהתנ״ך מאז הוא שם כדי להישאר. מה קרה במאה ה-19? בתחילת המאה ה-19, אנחנו יודעים, תחילת האימפריאליזם, בעיקר של האימפריה הבריטית, גם הצרפתים, מנסים להשתלט על העולם. ואיתם מיסיונרים פרוטסטנטים, עכשיו זה לא קתולים, אלא פרוטסטנטים שיש להם השקפה אחרת, יותר פתוחה אל העולם. והם מגיעים לדרום סין. כאן אנחנו רואים דרום סין, יש פה כמה מאחזים שבהם הותר להם לשהות, בהתחלה בתחילת בואה. ב-1807 מופיע בסין המיסיונר הפרוטסטנטי הראשון, שמו רוברט מוריסון, והוא זוכה לכבוד הראוי לו, הוא ידוע בעולם כולו כמיסיונר הפרוטסטנטי הראשון בסין. רוברט מוריסון מגיע מאנגליה. כלומר, בעבר אלה היו מיסיונרים מאירופה, מאיטליה, מספרד, אבל הפעם זה בעיקר מיסיונרים דוברי אנגלית בתחילת המאה ה-19. אחרי רוברט מוריסון, מתחילים להגיע יחידים ומשפחות, ואחר כך מאות מיסיונרים, אבל לאן הם מגיעים? הם מגיעים לדרום סין. הם מגיעים לדרום סין ויושבים שם, כי מגבילים אותם בהתחלה רק למקאו ולחמישה בתי חרושת בקנטון, ואין להם ברירה. זה המצב פחות או יותר, יש כאן כמה תמונות שמשקפות את דרום סין, זה בית די עמיד, בית משפחה עמיד בדרום סין. כאן יש גם כן, אנחנו רואים סיטואציה של, מדובר בשושלת צ'ינג, כאשר האנשים מן השושלת היו, אתם רואים, לא יודעת אם רואים, צמות, זה חלק מסימן העיקר שלהם, שושלת צ'ינג היא שושלת זרה, שכמו המונגולים בשעתם, גם השושלת הזאת היא שושלת של מנצ'ואים שהיו בראש השושלת, הם היו הקיסרים בסין. וכאן אנחנו רואים, אם אפשר לומר, כמו שבעיירה היהודית יש חדר, החדר הסיני, גם בסין לא היו בתי ספר מודרניים, אלא כאן אנחנו רואים את המלמד ואיתו ילדים סינים. לומדים את הטקסטים הקנונים הקלאסיים של התרבות הסינית, שנכתבו במאות החמישית לפני הספירה, הרביעית לפני הספירה, והילדים לומדים אותם, וזאת משאת נפשם של המיסיונרים, להפוך את כל האנשים האלה, כולל הילדים האלה, את כל הסינים הפגנים לנוצרים. כלומר, זה בעצם הרעיון של כל מי שבא לעשות עסקים עם סין, נכון? אם סין כל כך גדולה, אם כל אחד, אם כל סיני יהפוך, לא כל סיני, נגיד אפילו כל סיני שני יהפוך לנוצרי, זה יהיה נפלא מבחינת המיסיונרים. כמו שאם כל סיני יקנה בקבוק קוקה קולה, זה יהיה פשוט יוצא מן הכלל. אז זה הרעיון, הקרקע הזאת של סין מהווה איזשהו אתגר יוצא דופן למיסיונרים, והם משתדלים לפעול בסין כמידת יכולתם כדי לנצר את הסינים ולהתחיל להשתלט שם מבחינת הנצרות. עכשיו, מה קורה מבחינת תרגום התנ״ך? כאשר רוברט מוריסון הגיע ב-1807 לסין, הוא למד סינית בעזרת מלומדים סינים ועוזרים, ומיד ניגש למלאכה של לתרגם את התנ״ך. ב-1823, כמה זה לקח לו, לקח די הרבה שנים, אבל אפשר להבין,
הוא פרסם את התנ"ך, זה השני, תרגום מוריסון ומילנה, ב-1823 פורסם התנ"ך בשלמותו, פעם ראשונה בהיסטוריה, ב-1823, כל התנ"ך, זאת אומרת, התנ"ך שלנו והברית החדשה, כולם בסינית, אבל יש למעלה כתוב עוד משהו. בשנת 1822, כמה חודשים לפני שמוריסון והשותף שלו מילנה פרסמו את התנ"ך שלהם, יצא, כמה חודשים ממש, יצא תרגום אחר, ראשון, באמת הראשון שבראשונים, שהוא תרגום של מרשמן ולסר. עכשיו, מה זה? מה קורה כאן? מרשמן היה מיסיונר שישב בהודו, והוא, גם הוא כמו אחרים, חשב שמאוד חשוב לתרגם את התנ"ך לסינית, אבל הוא לא היה בסין, לא אפשרו לו להגיע לזה, והוא נעזר בבחור ששמו לסר, שמשפחתו לסר, שהיה ארמני שגדל בסין וידע סינית. וביחד, מרשמן לא ידע סינית, אבל ביחד תרגמו את התנ"ך. עכשיו, השילוב הזה בין מרשמן ולסר לא הוליד תוצאה כל כך טובה, כי כפי שטענו אחר כך, הלסר הזה לא ידע סינית כל כך טוב, רק הוא לא גילה את זה למרשמן. אז בסופו של דבר, התרגום הזה נחשב לתרגום די גרוע, אבל הם הצליחו לצאת איתו ולפרסם אותו בהודו, בסינית, כמה חודשים לפני שיצא התרגום מוריסון. מכל מקום, התרגום הזה של מרשמן ולסר לא נחשב תרגום טוב, וכולם מתייחסים לתרגום של מוריסון ומילנה, כתרגום הראשון של התנ"ך בשלמותו לסינית. אבל הנה כאן דוגמה, זה מרשמן, זה התרגום שלו לסינית, עמוד של התרגום. וזה תרגום של ישעיהו, עמוד של ישעיהו, של מוריסון ומילנה. ככה התנ"ך מתורגם בשורות מלמעלה למטה, מימין לשמאל, כתוב. אוקיי. עכשיו, מוריסון וגם אלה שבאו אחריו, לא יכול היה לתרגם כמובן את התנ"ך בעצמו, כמה שידיעתו בסינית הייתה משופרת, הוא היה צריך, הוא נזקק לעזרתם של מלומדים, מלומדים סינים שישבו איתו ועבדו איתו. מה שמעניין, שבניגוד למקרים אחרים שבהם המיסיונרים מעלימים את שמות העוזרים שלהם, ולוקחים את הקרדיט לעצמם, כאן כן פרסמו בתמונה הזאת את שם שני המלומדים שנמצאים איתו, צ'ן לאוי ולי שגונג. אחרי מוריסון באו עוד מיסיונרים, ואחריו, תכף נראה, נעשו, זה היה רק התרגום הראשון המשמעותי, אחריו התחילו תרגומים ותרגומים אחרים, כל פעם של התנ"ך בשלמותו לסינית. וכמובן, מה העילה לתרגם כל פעם מחדש את התנ"ך? כל צוות מתרגמים טען שהתרגום הקודם לא היה מספיק טוב. משהו לא היה טוב, משהו לא היה ברור. האג'נדה של המתרגמים החדשים הייתה שונה, שקפת עולם אחרת. בקיצור, תרגמו. עד מלחמות האופיום בסין, באמצע המאה ה-19, המיסיונרים הוגבלו למקומות מצומצמים, כמו שאמרנו, מדרום סין. אחרי מלחמות האופיום, מה שאנחנו רואים כאן, מלחמות האופיום, הצי הבריטי ניסה בכל כוחו לפרוץ לסין, להביא לסין סחורות ובכללן אופיום. והסינים, השלטונות הסינים ניסו להתנגד לכך, אבל כאן אנחנו רואים איך ספינה, איזה קרב ימי, ספינה סינית מובסת. הסינים הובסו בקרב הזה, ובחוזה הכניעה שלהם, של אחרי מלחמות האופיום באמצע המאה ה-19, הם נאלצו להסכים לזה שהמיסיונרים ישהו בחמישה נמלים, ערי נמל בסין, וש יהיה מותר להם להפיץ את הנצרות ולתרגם את התנ"ך.
בעצם בתחילת המאה ה-19 היה מסוכן, כלומר, המיסיונרים רצו ללמוד סינית. מי ילמד אותם סינית? סינים. אבל השלטונות אסרו על סינים ללמד את המיסיונרים, או ללמד זרים סינית, ואמרו שמי שמלמד, כלומר סיני שילמד, יתפס, מלמד את המיסיונרים או זרים אחרים סינית, אחת דינו למות, והיו כאלה שהלכו עם איזה רעל, איזה ציינית בבגד שלהם, שמה יתפסו אותם, הם ישר יבלעו את הרעל הזה. אבל לאט לאט, בעקבות מלחמות האופיום, שהסינים נאלצו להסכים לכך שהמיסיונרים יוכלו להפיץ את הנצרות בכמה מקומות, המיסיונרים כבר יכלו לפעול יותר בחופשיות. ובאמת, קצת אחרי מלחמות האופיום, יצא עוד תרגום, ממש תרגום מאוד מוצלח, מאוד ספרותי, שנקרא תרגום השליחים, באנגלית הוא נקרא Delegates Version, והוא יצא ב-1852, ב-1854, כל התנ"ך, 852, רק הברית החדשה. אלה המייצרים של תרגום השליחים, שוב, המיסיונר האחראי שקראו לו מדהרסט, אבל כאן יש מלומד סיני דגול ששמו וואנג טאו, שהיה באמת מלומד גדול, והוא הצליח לתרגם לשפה יפהפייה, ספרותית ופיוטית את התנ"ך. אז חשוב להזכיר אותו. עכשיו, עד אז, עד... רק שנייה. עוד פעם יש לי. לחצתי על משהו. הצלה. תמי. מה לעשות? עוד פעם. מרוב התלהבות, כן? זה שרשבסקי. מה שקרה הוא שעד 1875, מאז התרגום הראשון של, בין שזה של מרשמן ולסר, בין שזה של מוריסון, בין שזה של השליחים, והיו עוד ביניהם, כל התרגומים נעשו לשפה הסינית הקלאסית. כלומר, שאלו למה הם תרגמו? לסינית. איזו סינית? סינית קלאסית. מה זה סינית קלאסית? סינית קלאסית היא סינית שבסגנון של הטקסטים הקלאסיים, הטקסטים הקנונים שנכתבו במאות הראשונות שלפני הספירה, הטקסטים הקונפוציאניים, שכל סיני משכיל למד אותם במהלך הלימודים שלו, וזאת סינית שיש לה כללים מיוחדים, כללי תחביר מיוחדים. אני לא מדברת על הכתב, הכתב הוא כל הזמן סימנים סינים, מדובר על סגנון הכתיבה. תחשבו למשל שמדובר על כתיבה כל הזמן, שאני אומרת בסגנון סיני קלאסית, נאמר שהייתי אומרת בסגנון מקראי. כל כתיבה שנעשתה בסין, הייתה צריכה להיות כתיבה בסגנון של הסינית הקלאסית, אפילו מכתבים, כל כתיבה שהיא קצת רשמית הייתה צריכה להיות בסגנון של הסינית הקלאסית. תחשבו שהיינו צריכים לכתוב כל פתק או מכתב או סיפור בסגנון מקראי. כלומר, להשתמש בוו ההיפוך, ויומר וילך, אבל ולא שדיברנו כך, ולא שהסינים דיברו כך, כל אחד דיבר בדיאלקט שלו, בשפה שלו, אבל כתיבה רשמית לכתוב, היה צריך לכתוב בסינית קלאסית. עד שמה? עד שב-1875 הופיע בסין תרגום בסינית מודרנית. מה זה אומר סינית מודרנית? קודם הזכרתי את שפת הפקידים. השפה שבה התנהלה הקיסרות, הקיסרות הסינית הייתה צריכה לשלוט בכל סין. הפקידים דיברו בשפה שפקידי הקיסרות, בשפה שהייתה נהוגה בעיר הבירה, בבייג'ינג, וזה דיאלקט צפוני שקראו לה, כלומר בעברית אנחנו אומרים שפת הפקידים, באנגלית קראו לה מנדרינית, כי מנדרינים היו לכאורה פקידי השלטון,
וכאשר הפקידים האלה הסתובבו ברחבי הקיסרות כדי להעביר הוראות ולתקשר עם הפקידים של כל המחוזות של הפרובינציות, הם היו צריכים להשתמש בשפה אחת, ולכן גם האליטות במקומות השונים בסין, כולם ידעו את השפה הזאת. העם הפשוט לא טרח ולא היה צריך ללמוד את השפה הזאת, שפת הפקידים, אבל האליטות והאליטות השלטוניות היו צריכות ללמוד אותה. אבל סינית קלאסית הייתה נחלתם של המשכילים בלבד, ולא הייתה מובנת על המוני הסינים. מכל מקום, בשנת 1875 הופיע תרגום שרשבסקי. זה התרגום הראשון של התנ"ך ללשון הסינית המודרנית, וגם התרגום הראשון של התנ"ך שתורגם ישירות מעברית לסינית. טוב, מי זה שרשבסקי? האם השם הזה מוכר לכם? רופא ילדים, יפה. וגם היה מיכאל ששר, העיתונאי המנוח, מכירים מיכאל ששר? אוקיי? ששר ושרשבסקי, הוא עברת את שמו, אבל כולם אותה משפחה. מי היה שמואל יצחק יוסף שרשבסקי? שמואל יצחק יוסף שרשבסקי נולד בשנת 1831 בעיר ששמה בעברית קוראים לה טבריג בליטא. והוא היה ילד מאוד מוכשר, למד בחדר ואחר כך למד כל מה של ילד יהודי יכול ללמוד, ובישיבה בז'יטומיר יום אחד הגיע לידיו, התגלגל לידיו עותק של הברית החדשה בעברית. הוא קרא לספר הזה, אמר, זה מעניין, זה מעניין, וזה מצא חן בעיניו. הברית החדשה מצא חן בעיניו, וליבו נטע אחר הנצרות. הוא נסע לגרמניה, למד בגרמניה קצת, ואחר כך נסע לארצות הברית. בארצות הברית הוא השתלם, קודם כל התנצר, ואחר כך השתלם תיאולוגיה נוצרית, ואחרי כמה שנים, ממש שנים ספורות בארצות הברית, ביקש שישלחו אותו לסין. אמר, אני רוצה להעביר לסינים את הנצרות. ועכשיו שרשבסקי לא רק הגיע לסין, אלא הפך לבישופ של שנגחאי. היה במשך כמה שנים הבישופ של שנגחאי. ומרגע שהוא הגיע לסין, הוא השתלט על סינית, כמובן, גם הוא היה צריך לעבוד עם מלומדים סינים, אבל הידע שלו בסינית היה מעולה, ותרגם לבדו את כל התנ"ך, התנ"ך שלנו, מעברית לסינית. את הברית החדשה הוא תרגם עם עוד צוות של מתרגמים. וכאן, מה שאמר אחרי מותו של שרשבסקי, מיד אני אחזור אל חייו, אבל אחרי מותו, אמר אחד המספידים, אמר, his early training, whereby he came to know Hebrew better than any other language, especially fitted him to become a translator of the Old Testament. זה היה פשוט בנוי עליו, לתרגם את התנ"ך ישר, עם הידע שלו ברש"י וכולי, אל לסינית. עכשיו, שרשבסקי, חייו לא היו קלים בסין, הוא חלה שם. הוא חלה, יש אומרים, בפרקינסון, או אולי מחלה אחרת, ונשלח לטיפולים בשוויץ, הטיפולים לא עזרו, הוא ביקש לחזור לסין, ובמשך כל חייו מצב בריאותו הלך והידרדר, אבל מה שהוא הצליח לעשות, עד הרגעים האחרונים, הוא הקליד בשתי אצבעות יחידות שנותרו לו לא משותקות, משום שהוא כולו נעשה משותק, רק שתי אצבעות הצליחו לפעול, והוא תקתק על מכונת כתיבה את התרגום בתעתיק, ואחרי שהוא כתב בתעתיק, העוזרים שלו, המזכירות, המזכירים, העבירו את זה לכתב סיני, אבל התרגום הוא כולו שלו. מכל מקום, כאן אנחנו רואים את שרשבסקי כבר בזקנתו, וכאן יושב עם מלומד סיני לידו. עכשיו, תרגום שרשבסקי הוא אבן דרך בתולדות התרגומים של התנ"ך לסינית. אחריו, אבל יש משהו שהאפיל עליו, תרגום אחר שהאפיל עליו, הוא תרגום האיחוד, תרגום היוניון.
למה האפיל עליו? משום שב-1900, משום השנה שבה הוא יצא. שרשבסקי ב-1875, ואחר כך עוד מהדורות של שרשבסקי, אבל ב-1919, אחרי מלחמת העולם הראשונה, בסין קמה תנועה שקראו לה תנועת הארבעה במאי. זאת תנועה שביקשה להשליך את התרבות הישנה של סין ולפתוח בתרבות חדשה, להשליך את הסינית הקלאסית שהיו כותבים בה תמיד ולהתחיל לכתוב בסינית המודרנית, אותה סינית שבה שרשבסקי תרגם אליה, שרשבסקי תרגם את התנ"ך. והאיחוד הזה של 1919 עם התנועה של הצעירים, הסטודנטים שקמו וזרקו את התרבות הישנה, היה כל כך חזק שה... מהדורת התנ״ך, התרגום של 1919, הוא התרגום שתפס ובעצם הוא התרגום שקיים גם היום. כאן אנחנו רואים את האיחוד, הרבה מיסיונרים, זה לא אחד או שניים, והעוזרים שלהם יושבים ועובדים. אוקיי, אלה תרגומים עיקריים של התנ״ך, אבל יש עוד, התנ״ך בשלמותו, יש גם תרגומים רק לספר זה או אחר, לתהילים או לספר אחר, אבל אלה תרגומים עיקריים, להראות לכם שיש הרבה. ועוד האחרון פה זה מ-2003, אבל עוד היד נטויה, אז כל הזמן מתרגמים. מכל מקום, עכשיו, טוב, אחרי שאנחנו אומרים, אוקיי, התנ״ך תורגם, אנחנו רוצים לראות איך העבירו את המסרים של התנ״ך לסינית. איך אפשר לחבב את התנ״ך על הסינים? איך אפשר לגרום לכך שהם איכשהו יתחברו ושהתנ״ך לא ינקר אותם? וזה, אנחנו יודעים, רוצים להעביר את התנ״ך לאנשים שדפוסי המחשבה שלהם שונים מדפוסי מחשבה של אנשים במקומות אחרים. ואיך אנחנו יודעים מה דפוסי המחשבה שלהם? רק באמצעות השפה. אנחנו לא יכולים לנחש איך הם חושבים, אלא אם אנחנו רואים, שומעים מה הם אומרים. וזה... על כך כבר אמר לודוויג ויטגנשטיין, הוא אמר, die Grenzen meiner Sprache bedeuten die Grenzen meiner Welt. הגבולות של הלשון שלי מסמנים את גבולות עולמי. אנחנו לא יכולים לדעת את גבולות עולמו של מישהו, אלא אם כן אנחנו שומעים את גבולות הלשון שלו. כלומר, השפה... יש לנו דפוסים של שפה, וכשאנחנו מסתכלים על תרגומי התנ״ך לסינית, אנחנו רואים השוואה בין מערכות של לשון, מערכות של תרבות, ותכף תראו למה אני מתכוונת. אני קודם כל עושה העמתה של המקור עם התרגום. כלומר שאני לוקחת ספר בראשית פה ובראשית פה, ואני מסתכלת, קוראת פה ושם. מה אני יכולה לראות פתאום? אני יכולה לגלות על תופעות שמצביעות על איזושהי בעיה או על קושי בתרגום. נאמר, על סדר רכיבים שונה, שאין לו סיבה דווקא בסינית, אבל אולי יש לו איזושהי סיבה, אני צריכה לברר מהי. או תוספת אלמנטים, או השמטת רכיבים, וכולי וכולי. ועוד מה שאני עושה, אני משווה, אתם ראיתם שיש לנו הרבה תרגומים, אני משווה בין תרגומים. ואז מה אני רואה? אני רואה פתרונות תרגומיים שונים לפסוק אחד. וזה מצביע על קושי, כלומר, יש את ההתלבטות, מה קרה? למה אחד העדיף דבר אחד ואחר העדיף משהו אחר? האם מדובר כאן על מערכת הלשון הסינית שמכתיבה משהו, על מערכת התרבות? ובאמת אני רואה שיש דפוסים שאופיינים למחשבה של דוברי סינית, אלה הם מאפיינים קוגניטיביים, של הסינים, של הסינים, וגם דפוסים שאופיינים לתרבות הסינית. זה לא קשור לאופן ראיית העולם, אלא קשור למאפיינים של תרבות. ומה זאת אומרת, שוב, סליחה, מה זאת אומרת דפוסים אופיינים במחשבה הסינית? זאת אומרת, למשל, ואני אדגים, שאיפה לדיוק בהגדרה. בסינית, יש שאיפה להתאים בין השם של הדבר או התופעה לבין המהות. שיש איזה תיאוריה שלמה בסין, אבל מיד אני אדגים.
זה דבר אחד, זה דפוס אופייני. דיוק בהגדרה. שתיים, ספציפיות, בניגוד להפשטה. רוצים משהו ספציפי, לאו דווקא איזה תיאור מופשט. וגם, יש נטייה לקטלוג מספרי של התופעות בעולם, של הצגת הדברים כמסודרים בסדר שיוצר הרמוניה, וגם את זה נראה. למשל, מה זאת אומרת שאיפה לדיוק בהגדרה? יש לנו פסוק בתנ"ך שבו אומר לבן ליעקב, כאשר יעקב אומר, אני אשב איתך כאן עוד 7 שנים ואני אבוד אותך, אומר לו לבן, אבל תגיד לי מהו שכרך, יעקב אומר, נו, לא חשוב. ואז לבן אומר לו, אחי, אחי אתה ועבדתני חינם, מה פירוש? כאילו, למה אתה כזה קרוב שלי שתעבוד אותי חינם? לא, מה פתאום? עכשיו, איך תרגמו את זה? קודם כל, יש בעיה לתרגם את המילה אחי מעברית לסינית, כי בסינית אין אח. זה צריך להיות או אח גדול או אח קטן. סתם אח, לא, זה לא הולך. אני צריכה לדעת, אם יש לי סיפור, כתוב, אחי אמר, אני חייבת לדעת איזה אח. אז אי אפשר לתרגם אח. עכשיו, תרגום השליחים אמר, אפילו שאתה אחייני בן אחותי, זה תרגום מדויק, משום שזה מדויק לאמת, כי יעקב היה בן אחותו, בן רבקה. אז באמת הוא תרגם, אתה בן אחותי. אבל שרשבסקי הבין את המשמעות, דייק לא במובן של הקרבה, קרבת המשפחה, אלא המשמעות, אפילו שאתה הכי קרוב לי. כלומר, הכי במובן של הכי קרוב. ואילו תרגום הייחוד אומר, אפילו שאתה עצמי ובשרי, שזה ביטוי אחר, אבל גם אותו רעיון. כלומר, יש שאיפה לדיוק בהגדרה, וכל אחד מחפש לו דיוק אחר. עכשיו, למשל, יש הרבה פסוקים בתנ"ך שבהם אנחנו רואים שמישהו היה בן אלקנה, בן ירוחם, בן מישהו ועוד מישהו. אז אפשר לתרגם ככה לסינית, זה לא בעיה לתרגם ככה, אבל המתרגמים לא רצו את זה. הם אמרו בנו של, נכדו של, נינו של, בן נינו של, דיוק, רוצים דיוק, שיהיה מדויק. אוקיי, אז זאת אומרת שמה שאני מנסה להראות כאן, שמלאכת ההתבוננות בעולם היא מלאכת סיווג, והסיווג שלנו הוא לא כמו הסיווג של הסינים. אני לא יכולה לומר כל האחים יעמדו שם או כל הדודים יעמדו שם, כי אין דבר כזה, סתם אחים, סתם דודים. אני צריכה לומר סוג של אנשים, סוג של אחים וכולי. כלומר, הסיווג, הקטלוג של למשל, של בני משפחה, הוא שונה. ולמשל, עוד פעם מאותו סיפור של לבן, יעקב בורח מלבן, ואז לבן אומר לו, מדוע לא, ולא נטשתני לנשק לבניי ולבנותיי. למה לא נתת לי להיפרד בנשיקות, ליפול על צוואריהם? ואז אומר לו, בתרגום? סליחה, אוקיי. בתרגום? התרגום ששרשבסקי אומר, למה לא הרתרת לי לנשק לבנותיי, כי זה באמת הבנות שלו, ולנכדיי, אבל לא סתם נכדים, הנכדים החיצוניים. מה זה נכדים חיצוניים? זה הנכדים שהם הילדים של הבת. של נכדים זה הילדים שהם הבנים של הבן. נכדים חיצוניים, וייסון זה ילדים של הבת. והיוניון אומר, לא נתת לי לנשק לנכדיי ולבנותיי, קודם הנכדים, אחר כך הבנות. אוקיי, טוב. ועוד דוגמה של שאיפה לדיוק בהגדרה. העיר שושן צהלה ושמחה. אין בעיה לתרגם ככה לסינית, אבל בסינית תרגמו מי בדיוק צהל ושמח. התושבים, העם, רוצים דיוק, רוצים בדיוק. ואותו דבר יש לנו כאן, מכל עץ הגן אכול תאכל. גם את זה אין בעיה לתרגם לסינית, אבל המתרגמים עמדו על כך שיהיה כתוב מכל פרי, מהפרי של עץ. לא סתם מכל עץ הגן, שאי אפשר לדעת בדיוק מה זה, אלא הפרי, רוצים להיות ספציפיים. ושוב, עניין של ותזעק כל העיר, האנשים של העיר. עכשיו, יש לנו תופעה אחרת,
של התאמת התופעות ביקום לקטגוריות מספריות. למשל, בסיפור שנאמר, אומר אלוהים אל הנחש, כי עשית זאת, ארור אתה מכל הבהמה ומכל חיית השדה. איך תרגם שרשבסקי? ארור אתה משש הבהמות וממאה החיות. כלומר, כולם ביחד. גם אנחנו, גם לנו יש התופעה הזאת, שאנחנו אומרים תרי"ג מצוות, זה גם אותו דבר. כלומר, ההוא בקי, האיש ההוא בקי בתרי"ג מצוות, זה אותו דבר, והם מבקשים ממישהו למנות בדיוק מה זה בתוך התרי"ג הזה, זה קצת קשה. אותו דבר בסינית, אבל בסינית זה הרבה הרבה יותר נפוץ. למשל, כאשר יוסף צובר בר כחול הים, כתב שרשבסקי, יוסף צבר חמישה דגנים. חמישה דגנים, זאת אומרת, את כל סוגי הדגנים האפשריים. ושוב, יש כאן דיון ששואלים מה הם בעצם. זה דוחן, אורז, חיטה וכו' וכו', ויש כאלה שאומרים, זה לא משנה. חמישה דגנים זה הכל. כל הדגנים האפשריים, מה שאפשר. ואותו דבר שנאמר, מאיך חמרמרו. צר לי, מאיך חמרמרי. חמרמרו. אז התרגום, אחד התרגומים, לא כל התרגומים, חלקם אומרים חמשת הפנימיים, כלומר חמשת האיברים הפנימיים שלי, כלומר כל האיברים הפנימיים שלי, מבועתים. ואותו דבר, וכאשר המן חמתו בערה בו על ושתי, שהמריתה את פיו, חמשת איבריו הפנימיים היו כלי הווה. פשוט חמתו בערה בו. אז הנטייה הזאת לסינית כבר תוארה מזמן, של סינית תוארה מזמן, לצמצם את כל התופעות בעולם לקטגוריות מספריות. עכשיו, אלה דפוסי מחשבה. מהם דפוסים אופייניים בתרבות הסינית, שבאים לידי ביטוי גם בתרגומי התנ״ך? אלה שייכים למערכת הערכים הקונפוציאנית, למשל כיבוד אבות, למשל היררכיה, על פי חמשת היחסים שבקונפוציאניות. תכף נראה מה זה. והימנעות מקיצוניות במבע. לא להשתמש בביטויים קיצוניים, זה חלק מן התרבות. ואי ישירות, גם כן חלק מקוד תרבותי. למשל, התאמת התרגום למערכת הערכים הקונפוציאנית, כאן אנחנו רואים קונפוציוס, כאן אנחנו רואים ערכה של כיבוד אבות. יש כאן מין שולחן, מין מקום שבו, שמיועד לכיבוד אבות בכל בית סיני שמכבד את עצמו וכמובן את אבותיו. זהו קונפוציוס, מדובר על 150 לפני הספירה. כיבוד אבות, ערך עליון בתרבות הקונפוציאנית. אז מה עושים עם תרגומי התנ״ך? כאשר כתוב איש אמו ואביו תיראו, ברוב התרגומים זה לא אמו קודם, אלא אביו קודם. מה פתאום שהאמא תופיע קודם? אותו דבר גם כאן, בעוד פסוק, לאמו ולאביו וכו', תרגום השליחים אומר, לאביו ואימו, לאחיו וכו' וכו', ושרשבסקי גם אביו ואימו, אבל גם עוד יש שינויים בסדר הפנימי. כלומר, קודם האב, האב חשוב יותר מהאם, זה אין ספק. עכשיו, יש לנו עוד כל מיני פסוקים שבהם אנחנו רואים שמושמט איזשהו רכיב בתרגום. למשל, ערוות אביך וערוות אמך לא תגלה. אז ערוות אביך לא נמצא, פשוט לא נמצא, לא קיים. כתוב, אל תקיים יחסים עם אמך וכו' וכו', אבל העניין עם אביך מושמט, לא קיים. ואותו דבר, ארור שוכב עם אשת אביו, כי גילה כנף אביו. החלק הזה, גילה כנף אביו, כן מופיע אצל מוריסון. מוריסון הראשון שדיברנו עליו, הוא די נצמד לתרגום מילולי, אבל האחרים, אין אצלם את זה, סיר את בגדי אביו. זה לא קיים, זה לא יכול להיות בכלל. כלומר, כיבוד אבות. וגם, תראו את הפסוק הזה. בברכת יעקב, אומר ברכת יצחק ליעקב, הווה גביר לאחיך והשתחוו לך בני אמך.
אז התרגום הייחוד אומר, באמת אתה תהיה אדון לאחיך. אבל שרשבסקי הולך על פי התרבות הסינית ואומר, לא אתה תהיה אדון, אתה לא תשתלט על האחים שלך, לא, לא, לא. האחים יכבדו אותך כאדונם. זה מה שאחים צריכים לעשות, אחים קטנים לאח גדול. אז כלומר, הוא שינה פה את סדר הפועל, מי פועל ומה עושה. ואנחנו נראה פה עוד משהו, את זה רגע נדלג ונראה עוד כאן. ויחר לקין מאוד ויפלו פניו. ויחר לקין מאוד, שרשבסקי אומר, קין מאוד מאוד לא שמח. זה מאוד מאוד לא שמח. זה מה שנקרא הימנעות מקיצוניות. קין ממש ממש לא שמח כאן. ועוד מקרה די דומה, שיונה מצטווה לבשר לנדווה שהיא הולכת להיחרב, ובסוף הקדוש ברוך הוא נמלח בדעתו, יונה לא מרוצה מזה. אז נאמר, ויראה אל יונה רעה גדולה ואיחר לו. ואז תרגום האיחוד אומר, יונה, טה טה פויה, מאוד מאוד לא שמח. לא היה, ממש לא היה מרוצה מזה. טוב, אז ככה אנחנו רואים דוגמאות כהנה וכהנה שמנגישות את התנ״ך אל תפיסת העולם, אל דפוסי המחשבה של הסינים. ויש עוד שאלה גדולה מכל, שלא ניכנס אליה כי אי אפשר לצאת ממנה, כיצד מתרגמים את שמו של אלוהים. זה סיפור גדול ונפרד. איך מתרגמים את שמו של אלוהים? אבל אנחנו מגיעים כמעט אל קץ הגל הרביעי. הגל הרביעי שהתחיל במאה ה-19 נמשך עדיין. ואם אנחנו נחשוב על זה שהדת הבודהיסטית נכנסה לסין במאה הראשונה לספירה והטקסטים התחילו להתרגם במאה השנייה לספירה ולקח לה בערך 1,000 שנה להיקלט, אז אנחנו עוד יכולים לצפות עתיד גדול לנצרות בסין, אי אפשר לדעת, אני סתם מתבדחת כאן. כי אנחנו רואים, תמיד יש מהלכים כאלה של השלטונות ומהלכים אחרים של השלטונות. עכשיו, אנחנו, רגע, זהו, אנחנו לא נדבר על היהודים בסין. היהודים כן באו עם תנ"ך, אבל לא הייתה להם שום כוונה מיסיונרית בניגוד לנוצרים. אבל למרות זאת, כל המהלכים האלה של התקרבות כלשהי אל התנ״ך מקרבת במשהו גם את הידע עלינו, על ישראל. כלומר, אנחנו בתוך כל המערב, אבל גם על ישראל, וכאן לא יכולתי להימנע מלהביא את התמונה הזאת של פרס עם שי ג'ינפינג, ואנחנו לא יכולים לקפח. רגע, סליחה. לא. לא יכולים לקפח, די, רגע. כנראה זה עוד, כן, לא יכולים לקפח גם את רובי ריבלין. אז שגם הוא, כלומר, יש בינינו עכשיו ידידות אמיצה בינינו לבין סין, וחלק מן המהלך הכללי של התקרבות אל המערב, וגם לתנ״ך יש חלק בעניין הזה, הנה התנ״ך, ותודה רבה. אני אשמח לענות לשאלות, בבקשה. כן. הרבה שנים, כמה שנים, כמעט 10 שנים. אבל הוא עבד מהבוקר עד הלילה, עבד קשה. זה טוב, התנ"ך הוא גדול, וצריך גם לעשות את העבודה הזאת בשום שכל, כמו שראינו, לחשוב על כל דבר. כן, בבקשה. אני אזכיר. לא הזכרתי כי לא נכנסתי לפרטים. מרקו פולו, זה שייך לשלב השני שלנו, כשדיברנו על
אוניות, סליחה, אלא השלב השני של שושלת המונגולית בסין. מרקו פולו הביא איתו בקשה מקיסר סין קובלאי חאן אל האפיפיור לשלוח 100 מלומדים מרומא אל סין, והאפיפיור שלח פחות מ100, אבל מרקו פולו היה מאוד חשוב בתיווך הזה. וכמובן הוא הביא את הידע על סין לאירופה, לאיטליה באותם ימים, שזה בעל חשיבות גדולה, אבל אפשר לומר שכל ההיקסמות של המערב מסין, כלומר ההתפעלות של המערב מסין התחילה בעקבות הישועים במאה ה-16. שם זה התחיל כל העניין הזה של השינו הזרי וההיקסמות מהסינים. כן, בבקשה. אלוהים. אני אגיד במשפט אחד. הדיונים היו ממש קשים. למשל, מתאו ריצ'י במאה ה-16, הוא חשב על כל מיני מונחים שמקרבים קצת את המונחים סינים שקצת דומים למונחים שקיימים בתרבות הסינית הקונפוציאנית, אבל היו נוצרים אחרים שאמרו לא, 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 זה צריך להיות דאוס, זה לא יכול להיות איזה מונח סיני. אחר כך היו דיונים בעיקר בין קתולים, ולא דיברתי, כן דיברתי, אבל לא גם דיברתי על התרגום הקתולי, יש תרגום של קתולים שיצא לאור רק ב-1968, כי כל התרגומים האלה ממוריסון זה תרגומים של פרוטסטנטים. אז הקתולים קראו לאלוהים אדון, אדון השמיים, טיאנג'ו, ואחרים קראו לה, פרוטסטנטים וגם אחרים קראו באיזשהו מונח שקוראים לו שאנגדי, האל שלמעלה, שגם היה מונח סיני, והם רבו כל כך על מה צריך להיות השם הנכון, עד שהחליטו שבמהדורות תנ"ך מסוימות ישאירו את אלוהים ריק. כל אחד ישים לו כבר מה שהוא רוצה וזהו. וזה בלתי מסתיים, כי חוץ משני המונחים הראשיים האלה שהזכרתי, יש כל מיני המצאות אחרות. אז דיון, וקוראים לזה בספרות המדעית The Term Question, שאלת המינוח, מינוח איך לקרוא לאלוהים. אז זה סיפור גדול, כן. נכון. זה לא סתר את הרעיון המיסיונרי שלהם, להפיץ את הנצרות? למה? הם חשבו להפיץ את הנצרות. זה תלוי איזה נוצרים אלה היו. הפרוטסטנטים חשבו להפיץ ככל האפשר, ולא משנה איך. העיקר שיתקרבו אל התנ״ך, אל הברית החדשה. במאה ה-17 היה באמת דיון אם זה סותר את ה... את הנצרות. האפיפיור חשב שזה לא בסדר שהמיסיונרים מאפשרים גם לפולחן האבות לחשב כחלק מאיזה משהו ידידותי שלא מפריע לנצרות. האפיפיור אמר לא, והפיץ איזה צו שאמר החל מיום זה לא יעשו כך, לא נוצרים סינים, כלומר המתנצרים הסינים החדשים אסור להם לקיים את פולחן האבות. והקיסר הסיני מאוד נפגע מזה, כי הוא הפגין כלפיהם, כלפי הנוצרים, איזושהי סובלנות ופתיחות. פתאום בא האפיפיור ואומר לו, אני לא מרשה לסינים מסוימים לקיים את פולחן האבות. אז היה נתק בין האפיפיור לבין הקיסר, וככה נקטע המהלך הזה. כן. נכון. ויש גם נוצרים וגם הדת שלהם. כמה אפשר לדעת, כמה יהודים התקרבו בעקבות התנ"ך ובעקבות זה? כמה הסינים התקרבו ליהדות? התקרבו ל... היהודים אף פעם לא היו מיסיונרים. אני לא חושבת שהיהודים ביקשו, כלומר היהודים שהגיעו לסין הביאו איתם את התנ"ך, אבל הם לא ניסו
לגייר אחרים, רק בני זוג שהתגיירו, זה היה במאות ה-11, ה-12, אבל אין הרבה, מעטים. אבל על היהודים בסין, אנחנו נשמור לפרופסור גמזה. מספר היהודים בסין הוא זעום, ועכשיו, בימים האלה, הם ממש... אם מישהו חושב שהוא יהודי או רוצה לציין שהוא יהודי, זה קשה מאוד בסין. כל סממני היהדות הוסרו על ידי השלטונות. יש עכשיו איזושהי אווירה אנטי, גם אנטי נוצרית, אבל גם אנטי יהודית. כן. זה שאלה שהשלטונות לא רוצים לפרסם. הנוצרים תמיד אומרים שיש יותר ממה שיש באמת. הממשלה, ממשלת סין, אומרת שיש פחות. אני מאמינה שיש הרבה מאוד, כלומר זה ידוע שיש הרבה מאוד כנסיות ביתיות, אנשים שהם נוצרים בסתר, אולי 150 מיליון, אולי יותר, כלומר במונחים של סין זה שום דבר, במונחים מוחלטים זה הרבה מאוד. אז, אבל אני אומרת אולי, אני באמת לא יודעת. קשה לומר. תמיד אומרים, מונים איזשהו מספר של אנשים ואומרים, זה יותר מחברי המפלגה הקומוניסטית בסין. אולי. אולי. אני מאמינה ש... לא, באמת אני לא יודעת אם כן או לא. אבל יש חופש פולחן, יש כנסיות? לא, יש כנסיות, אבל זה מאוד תלוי. בסין הכירה בחמש דתות באופן רשמי. יש בודהיסטים, דאויסטים, מוסלמים, ויש פרוטסטנטים ויש קתולים. שני אלה נחשבות, פרוטסטנטים וקתולים, הם שתי דתות שונות מבחינת השלטונות בסין. לכאורה יש חופש פולחן, אבל בעצם בשנים האחרונות יש הצהרת הצעדים של נוצרים. נוצרים פועלים בשקט, הם לא מצהירים על עצמם שהם נוצרים בראש חוצות. טוב, תודה רבה.